הכתר הוא בעצם... זה העותק הכי מדויק של התנ"ך בעולם בכלל. גם הכי קדום של התנ"ך בעברית. כמה שווה דף כזה? אני לא מבין את השאלה. כמה עולה דף כזה? אי אפשר לקנות דבר כזה. אין לזה מחיר. בכתר מתעסקים שני סוגים של אנשים. אלה שמתעסקים עם מה שיש, ואלה שמתעסקים עם מה שאין. המדינה עשתה מאמצים אדירים להביא את הכתר הזה, ופתאום כנראה שמתחת לאפה משהו קרה. זה בדיוק הצד המסתורי או הפנטסטי שבכתר. כשהכתר היה בטורקיה, השליח יורט על ידי סוכן ישראלי. מסרנו חפץ לאדם שמעל בתפקידו. אין רצוננו בפשרות, ייקוב הדין את ההר. אני ראיתי אותו. אתה ראית אותו אחרי פרטי, ראיתי אותו. אמרו לו, על מה אתה מדבר? אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. הוא בא להם, אתה אומר, הנה. אני שאלתי אותו, מה אתה חושב, איפה נעלמו החלקים האחרים? ואני ראיתי שהוא בתשובות שלו לא קשר. תודה שהם הצליחו להשתיק את זה. בעיה. כל העובדות הן מובילות לזה. ראית פעם דף של הכתר? כן. יצחק בן צבי אמר לו, חבל ששלחנו אדם ישר. זה פשוט משהו שאני לא יכול להאמין שאכן קרה. וואו, וואו, רגע, נעכל את זה. Stop it. Stop the camera. Stop it. כל מי שיש לו איזשהו זיקה או קרבה לכתר, מנסה לנחס אותו אליו. זה מדהים, תופעה מדהימה. אתה עדיין מחפש את הכתר? אני עדיין מחפש את הכתר. יש אגדה שמהלכת שאם יוצא הכתר מהעיר חלב, תחרב הקהילה עד היסוד.